השנה היא 1928. וולט דיסני מציג לראשונה סרט אנימציה חדש עם הכוכב מיקי מאוס. בפלסטינה, קבוצה של ברנשים בחובעי קסקט מקימים משתלת הדרים לכפר סבא. הם רוכשים קרקע בשרון ומחליטים להקים על פיסת הקרקע מושב ולקרוא לו חירות יהודה. ב-1930 עולה הקבוצה לקרקע. ציונים מלאי חזון מתחילים בחריש האדמה הבתולית. ביום הם חורשים ובלילה הם מתקבצים בצריף אחד. במטבח המשותף עולים ריחות מטעמים ובמקלחות המשותפות גדלים מספר החורים להצצה. החברים ממשיכים לנקש יבלית וחילפה, לנטוע פרדסים ולטפל בפרות, והופ, מגיעה שנת 1933. העולם במשבר כלכלי גדול, ובארץ ישראל הקטנה החזון הציוני בתנופה. בחירות מוטל פור, בו נקבעת חלוקת המגרשים לכל משפחה, ובו מוכרע לדורות מי יהיו השכנים, מה יהיו הגבולות והנוף, ומה יהיה לחץ המים בצינורות. ובאותן נחלות נבנו המגורים. צריפי עץ לחברים וסוויטות אבן לבהמות. כן, באותה תקופה כדאי היה להיות פרה. האנשים תמיד היו מקריבים את עצמם למען המטרה. כדי שלפרה יהיה טוב, כדי שהלול יצליח, האדם, המושב נקצר לוותר מהנוחיות של עצמו למען נוחיות של הבעלי חיים. האדם יכול להסתגל. על בעל חיים קשה להשפיע מבחינה אידיאולוגית. הובאו לארץ פרות דמסקאיות, שחורות ומבריקות ויפות, אבל אופי היה להם כמו לאלה שבורת מדמשק, רשאיות כמו הסורים. אחת כזאת הייתה לנו. הפרה הזאת על כל דלי חלב הייתה גם נותנת שתי ביתות. המשלוח הבא הוא היה המשלוח המובחר. הגיעו פרות מהולנד, פרות אירופאיות, שפות חלב, שפות בשר. ואנחנו קיבלנו פרה אחת, ובוקר אחד קמנו, אין פרה. והפרה ההולנדית, את הפרה השחורה לא לקחו, כי הפרה השחורה הייתה מרשעת, וכנראה הגנבים הבינו פחות או יותר מה הפרה הזאת נותנת. זה היה סוף של ענף של הרפת אצלנו. הבנייה נמשכת, ולנוף המושב מצטרפות המחלבה, בריכת המים הראשונה, גן הילדים והמרפאה, כולם נבנים מבטון יצוק, כהגנה מפני מתקפות הערבים. כל המשפחה הייתה יורדת מדי לילה לישון בבית יותר מרוחק של משפחת קרמלי, ששם כבר נבנה בית מוצק מבטון. אני לא אשכח עד היום, בין שנתיים הייתי שלוש, הולך עם השמיכה ועם הקרית שלי כמו פליטים, יורדים והולכים לבית שהוא בנוי, ושם היו שנים. ולפני זה, כשהיה, גם כשהעיריות ולא הספיקו ללכת, היינו שוכבים על הרצפה, ואמא הייתה מחסרת לנו בקרי נוצות, משום שהיא אמרה שכדורים לא חודרים נוצות. מוסד נוסף מוקם ותופס מקום של כבוד. גבירותיי ורבותיי, הצרכנייה. ומעתה, מי שברחילות חשקה נפשו, אינו זקוק לעיתון פנאי פלוס. בצרכניית חירות יימצאו גם פנאי וגם פלוס. כאן יוכל אדם לדעת למי יש כסף ולמי לא, מי יכול לקנות לקרדה ומי מסתפק בהצצה לסלים של אחרים. צריך לזכור שבאותם הימים כמעט כל דבר היו קונים בצרכניה, מסרוך נעל ועד חבילת חמאה. הוא היה צריך לחכות בתור, ובתור הזה גם מחליפים דעות מה את קונה היום ומה היא קנתה אתמול, ולמי יש כסף לקנות לקרדה, ומי קמצנית וקונה רק דגים מלוכים. נוהג צרכני זה היה למסורת שנשמרת עד עצם היום הזה. השנים עוברות, סוף שנות ה-30, המושב מתרחב וקולט עוד 14 חברים, חברי ארגון הדרום. משקי הדר מתפתח, החברים מתחילים לשווק את פרי ההדר לתנובה אקספורט. בעולם הגדול כובשת שירלי טמפל את הוליווד, ואילו את עולם הבידור בחירות מספק הרדיו הראשון שמוצב בצריף התרבות. קמים מקלה וחוג דרמטי ונוצרת מסורת של חגים. ובינתיים, בשל המתיחות הגוברת עם ערביי האזור, לומדים החברים כללים בסיסיים בהגנה ויוצאים לשמור על האדמה, הרכוש, הנשים והטף. כך מסתיים לו העשור הראשון בתולדות מושב חירות.